לרפואת הילד יהודה יאיר בן יוספה יהודית. שאלה א', האם זה חשוב להתפלל מנחה בכותל הקטן? לא בכותל הקטן, בכותל הקדום הדרומי של הבית. האם זה חשוב ששבת בבוקר יהיה מניין מסודר באותה שעה? תשובה, זה אותה שאלה. בחיים צריך סדר והתמדה. או שאתה עושה, אז תעשה בהתמדה וברצינות שאפשר לסמוך, או אל תעשה. מי שמתחייב, לא חייבים להתפלל בכותל הדרומי. מצווה, אבל לא חייבים לעשות כל המצוות. אבל אם אתה מתחייב, מילה זה מילה, אתה חייב לקיים את זה. נקודה. והימה. אתה לא יכול לקיים, חפש לך מחליף. כמו בצבא, אתה קצין של הגזרה, אבל פתאום אני צריך ללכת, אשתי ילדה, מזל טוב, חפש לך קצין אחר. אתה לא יכול להפקיר את הגזרה. מילה זה מילה. אותו דבר. קובעים בישיבה שעה תפילה שבת, נגיד 8, חייב להיות מניין ב8. מניין גדול, מניין קטן, זה לא משנה. חייב להיות. אתה רוצה להתפלל ותיקין? לא. כי המניין הזה חייב להתקיים. אלא אם כן נחליט שהמניין הקבוע זה ותיקין, זה בסדר, מותר. אבל אם הוחלט שהמניין הוא ב8, כי זה מה שמתאים להרבה, 8. אתה רוצה להתפלל בבית הרב עם הרב צוקרמן? טוב מאוד. אבל לא על חשבון ההתמדה במניין הקבוע. אפשר להחליט שכל הישיבה תתפלל בבית הרב, שם עם הרב צוקרמן, מעולה. אבל בינתיים זה לא מה שהוחלט. ולכן, כלל גדול, תמידין כסדרן ומוספים כהלכתן. קודם התמיד ואחר כך המוסף, ולא להפך. הזכרנו יום חמישי שעבר בצהריים, שמזה נבעה כל הגדלות של יהושע בן נון. לא איזה הברקה, לא איזה נס, לא איזה שום דבר, ואפילו כשנשתכחו לו 700 הלכות או 300 הלכות, ריבונו של עולם לא רצה להחזיר לו, אלא התמדה, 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 התמדה. כך מבואר. וזה בכל עבודת השם. צריך להתמיד. ופרוטה לפרוטה מצטרפת לחשבון גדול. מהר"ל, נתיבות עולם, נתיב אהבת הרע, פרק א'. מה זה קשור לאהבת הרע? זה לא קשור. אבל כשהמהר"ל מביא מאמר, אף על פי שהוא צריך מאמר המאמר הזה רק שורה אחת, הוא מסביר כל השורות. איך קוראים לזה? התמדה, רצינות. אל תביא חצי מאמר, רבע מאמר. בחיבור עין יעקב, בהקדמת הכותב, בעין יעקב יש פירוש שנקרא הכותב. לא יודע מי זה. אולי רבי מאיר בן חביב, לא זוכר. ויש לו הקדמה.
ובהקדמה הוא מביא מדרש שאנחנו לא יודעים איפה הוא. בן זומא אומר, מצינו פסוק כולל יותר, והוא שמע ישראל. בן אנס אומר, מצינו פסוק כולל יותר, והוא ואהבת לרעך כמוך. שמעון בן פזי אומר, מצינו פסוק כולל יותר, והוא את הכבש האחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני בן ארבע. טוב, שמע ישראל, כולם מבינים. ואהבת לרעך כמוך, כולם מבינים. מה זה הכבש? עמד רבי פלוני על רגליו ואמר, הלכה כבן פזי, דכתיב, ככל אשר אני מראה אותך את תבנית המשכן וכו'. אז הוא מסביר באריכות מה זה שמע ישראל, אחר כך הוא מסביר באריכות מה זה ואהבת לך כמוך, זה הנושא, נתיב אהבת הרע. אחר כך הוא מגיע, ומה שאמר בן פזי, את הכבש האחד תעשה בבוקר, הוא כלל גדול בתורה יותר. רוצה לומר, מה שאדם עובד השם יתברך, בתמידות הגמור. זה יותר חשוב מאהבת לך כמוך, ויותר חשוב משמע ישראל. התמידות הגמור. והוא עבדו. כמו שהעבד לא עושה עבודתו מן האדון שלו, רק הוא עובדו תמידי. עבד לא אומר, עכשיו יש לי משהו דחוף במקולת. ולכך אמר את הכבש האחד הזה בבוקר, שזה נאמר על קורבן תמיד, שחר וערב, דבר זה הכלל בתורה, שתכלית המכוון שאדם עבד לקדוש ברוך הוא. וכל שאר התורה פירושה, שעל ידי המצוות הוא עובד את בורו לגמרי. לעבוד זה להיות עבד. להיות עבד זה תמידות. אחרי שהבנת את היסוד הזה, זה מתפרד. שמע ישראל, ואהבת לרעך כמוך. אבל אי אפשר לפעמים שמע ישראל ולא שמע ישראל. לפעמים אהבת לרעך, לפעמים ושנאת לרעך. ככה זה לא הולך. ואמר, דלכה כבן פזי, משום דכתיב, כל אשר אני מראה אותך, את תבנית המשכן ותבנית כל כליו, וכן תעשו. ומדי שנה כתוב לומר, וכן תעשו, נובדה כן תעשו, כל התורה כן תעשו. הוא כבר הזהיר לפני כן על עשיית המשכן, וכפל עזרה הזאת, מפני כי דבר זה הוא כלל גדול בתורה. הוא העבודה, לעבוד את השם, ולכך שנה בו לומר, וכן תעשו לחזק הדבר ביותר, כי צבאת המשכן הוא על העבודה. אם כן, ההתמדה, לפי בן פזי ורבו, לא כתוב שם רבו, לא משנה, קם על רגליו, אמר אתה צודק. ההתמדה. וזה נכון לגבי כל התורה כולה. מילה זה מילה. התחייבות זה התחייבות. גם אצל הגויים היה אחד, הפילוסוף קאנט, שהיה גר בקוניגסברג. היה יוצא כל יום באותה שעה. בדיוק. מגיע לאוניברסיטה באותה שעה, בדיוק. אנשים היו עוברים אותו, רואים אותו עוברים, מכוונים את השעון. רק פעם אחת, כשהגיע אליו הספר של הפילוסוף רוסו על חינוך, זה תפס אותו, והוא יצא באיחור. איי, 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 אבל טוב. אין אדם צדיק בארץ אשר יעשה טוב לחטא, כן. שבת הורים זה שבת שהישיבה מושבתת. מי שרוצה להיות מעולה עוד יותר טוב. אבל היא תסתדר לבד,
יסתדר לבד אוכל, יסתדר לבד תפילה. זה כאילו הישיבה סגורה. פעם כתבתי סיפור, מילה זה מילה. שכחתי בסיפור ילדים, שכחתי באיזה ספר. שאחד, איזה ספר זה יכול להיות? אולי בספר... מה? אולי בספר למרות הכל. אפשר לקבל את הספר למרות הכל. שני ילדים קטנים, ואחד הייתה לו, היה לו סכין אולר, אולר נחמד, אמר לו חברו, תן לי, אבל זה אולר שלי, תן לי ואני אתן לך, לא זוכר. לא, זה ספר בכל זאת. יש ספר שנקרא למרות הכל. אולי זה בספר הזה. נראה, בכל זאת. לא, זה בספר השני, שנקרא למרות הכל. נראה, מקווה. זה לא פה ולא פה, זה לא מה. משהו פה מוזר. אה, כן, זה פה. זה הפרק הראשון. וכן, זה קרה בעיר דסוי, שבגרמניה. אז הוא הבטיח לו, תראה, זה עולה 5 מרקים. אתן לך 10 תשלומים של מרצית מרק כל חודש. אמר לו, לא. כל רכושי מעל 10,000 מרקים, יש לך תמורת העולר. כל רכושך הוא כמה פרוטות, אומר שטויות. אתה חולם על יותר מ10,000 מרקים? צחוק, צחוק. נראה. ובסוף, הילד הזה גדל, ונעשה מיליונר. וזה שנתן לו את העולר, נעשה אני מאוד. והוא צריך להשיא את ביתו, ואין לו כסף, ואז הוא נזכר בדבר הזה, נפק בדלת, הוא היה אדם עם לב טוב, נתן לו 10 מרקים. לא, כל רכושך מעל 10,000 מרקים. ותגיד, אתה מטורף? אתה לא זוכר אותי? כן, אני זוכר אותך. אמר אשתו, הפסדנו את כל הרכוש שלנו. הבטחתי לו, מילה זה מילה. ואמרה לו אשתו, לך לרב. הלכו לרב, שקראו לו אמר לו, אל תדאג, כל הכסף שהרווחת, שנתת לי צדקה, זה מה שתלך לגן עדן. אמר לו הרב, אין בעיה, זה התחייבות לא חלה על דבר שלא בא לעולם. לכן אתה לא חייב לו כלום. אבל הוא היה מוכן לתת לו את הכל. מילה זה מילה. בסוף הוא אמר, תראה, אבל בכל זאת אני נותן לך 100,000 מרקים. קח 5,000 מרקים שרצית, נדוניה לביתך, וכל השאר זה בשבילך. זה סיפור אמיתי. הסיפור הזה.
הרב זה היה הרב צבי הירש לוין, שהיה רב באלברשטאט ובמיינהיים, אחר כך בברלין. והשיר זה רבי דניאל איציק יפה, תף פי גימל, בנקאי גדול, פרנס קהילה בברלין. הבנתם? אז אדם מתחייב, אפשר להחזיר את כל הספרים. מילה זה מילה. אם לא, אל תתחייב. וצריך לעמוד בהתחייבות. אז אדם אומר, אבל מה יותר טוב? להתפלל ותיקין, לא להתפלל ותיקין, שבת. מחלוקת הפוסקים. הרמ"א, ר' פ"א, אומר שבת, יותר מאוחר. משתברא אומר, אבל יש חולקים על הרמ"א בשם רש"י, יותר מוקדם. כל אחד יעשה מה שהוא רוצה. מי שרוצה להתפלל ותיקין, למה? יש לו עוד שעתיים ללמוד. מי שמתפלל לא ותיקין, יש לו עוד שעתיים לישון. שינה בשבת תענוג. כמובן בתנאי שמתפללים בזמן. אף על פי שבעבר היו קהילות שהתפללו שבת אחרי הזמן, והרבנים שתקו. ולא אמרו כלום. למה? כי אם השבת ארוכה, הבנים המשועממים מסתובבים עם בנות ועושים שטויות. אז עדיף להתפלל מאוחר אחרי הזמן, מאשר להסתובב עם בנות. על כל פנים יש פתרון למי שרוצה להתפלל ותיקין. כדי ללמוד תורה, לקום ותיקים, ללמוד תורה ולהתפלל בשמונה. נכון, זה רעיון גאוני? כן. למה אני קורא לזה רעיון גאוני? כי זה כתוב אצל הגאונים. אז זה גאוני. חשבתם שאני גאוני? לא, הגאונים. תשובות הגאונים, אוצר הגאונים, חלק התשובות סימן ל"ג בשם רבי נתרונאי גאון. כך הראוני מן השמיים. לא סתם, גילוי שמימי לרב נטרונאי גאון. ממש פצצת נטרונים, רבי נטרונאי. כך הראוני מן השמיים שישראל משכימים לתי מדרשות ושבתות וימים טובים ומתחילים ללמוד אחר שהגיע זמן קריאת שמע ותיקין ולומדים עד קרוב לבית שעות ואחר כך מתפללים ויפה הם עושים. וכן המנהג בבל מפני קושי גלות ומיעוט הלימוד, תקנו להשכים בית הכנסת וללמוד עד שחרית. הגלות היא קשה, לנשים זמן ללמוד, וגם אחרי התפילה אין זמן ללמוד. אוכלים, הבטן כבדה וזה. לפני שחרית, זה זמן ללמוד. ולכן, מי שרוצה ללמוד תורה, יכול לקום בתיקין, ללמוד שעתיים, כרבי נתרונאי גאון, ואחר כך יתפלל. כל אחד יעשה מה שהוא רוצה. על כל פנים, כלל גדול. תמידים כסדרם. אמנם זה לא מודרני, אדם אוהב, שינויים והתלהבות, וזה לא נכון. זה לא, מזה לא יוצא שום דבר, אלא מההתמדה. לכן, לא לשבש את שני הדברים האלה, וזה כלל גדול. כל עבודת השם. הייתה פה שאלה. מה זה מנהג ירושלים? מה לפעמים זה חזק יותר מסתם הלכה? מי מוכר מנהג ירושלים? חג ירושלמים? או גם מי שלומד בירושלים? זה לא קשור לירושלים. מי שלומד, מי שגר בטבריה, מנהג טבריה. ציפורי, ציפורי.
איפה היו אוכלים עוף בחלב? בציפורי. כי שם היה החי רבי יוסי הגלילי, שפסק שמותר עוף בחלב. אז אכלו עוף בחלב. מה? כל דבר כמנהג המקום. כמו שכתוב ברומא, התנהג כמו רומאי. זה כתוב אצל הרומאים כמובן, לא אצלנו. אתה כל מקום כמנהג המקום. אם אתה זמני, צריך להקל ולהחמיר בשני הכיוונים. במנהג שלך, מנהג המקום. אם אתה קבוע, מנהג המקום. אין דבר כזה מנהג ירושלים. יש אשכנזים, יש ספרדים, יש תימנים, יש אשכנזים כאלה וכאלה, וספרדים כאלה, ספרדים כאלה, וכולו וכולו. אלא לפעמים יש מחלוקת הפוסקים, ולא יודעים מה להכריע, אז לפעמים אומרים, הרב הגדול הזה, הרב הגדול הזה, לפעמים אומרים, ככה נהגו בירושלים. או, אם ככה נהגו בירושלים, יודעים מה שהם עושים. אבל זה לא אומר שיש לזה כוח הכרעה נגד כללי ההכרעה האחרים. זה במקרים שהדברים אינם מוכרעים. או, ודאי, מנהג ירושלים זה יותר גדול ממנהג תל אביב, כמובן. אבל מי שגר בתל אביב, אז זה מנהג תל אביב. אין מנהג תל אביב, אבל הבנו את העיקרון. כן? מנהג הפרושים, אבל, לא כולם פרושים. נכון. פרושים, הכוונה, תלמידי הגרא. לא כולם תלמידי הגרא. גם תלמידי הגרא, לא כל דבר נוהגים כמו הגרא. למה? לא יודע למה. עובדה, לא כל דבר כמו הגרא. אבל גם מנהג תלמידי הגרא, הוא לא מחייב. לא כל אחד הוא תלמיד הגרא. הרב דוד כהן הוא תלמיד הגרא, רואים את זה עליו מיד. אבל לא, יש אחרים, הם גם יהודים. לא כמותו, אבל משעת הדחק, דיעבד, בפסד מרובה. מה זה אפשר להיות? תלמידי הגרא, וזה לא חייבים. זה קביעות של הישיבה. אדם יכול לעשות משהו הזה בישיבה. אבל אי אפשר לשבש סדרי ישיבה. כי ישיבה היא צריכה להיות מסדרים קבועים ומסודרים. אז אתה, אל תה. אם יש 1,000 תלמידים, אין בעיה. אבל לפעמים אין מניין, כמו שיש שבת שעבר. אז זה לא תקין. צריך לשמור על סדרי ישיבה. בישיבה אוכלים ב-1:20, ב-1:40, תאכל ב-1:40. אני רוצה לאכול ב-1:33. תעשה מה שאתה רוצה, אבל אל תפריע לתורנים ואל תלכלך ותפזר אוכל בכל המתחם וכולו. אי אפשר לשבש. זה נקרא בחוקי המקום. כל מקום יש לו חוקים. תלמיד, למה איחרת לשיעור? בכיתה א', לא כתוב בתורה שצריך להתחיל ללמוד ב-8. בואי נה, שטויות שלך. נכון שלא כתוב בתורה, ולא כתוב בתורה שחייבים לקבל אותך בית הספר הזה. אתה רוצה לבוא מתי שאתה רוצה, תבחר בית ספר אחר. פה בית ספר הזה, מתחילים ב-8. אי אפשר שיהיה בלגן הפקרות. תראה, אני לא יודע איזה מניין קטן צולע. צריך שיהיה מניין. מניין נורמלי. אפשר לעשות מניין עם 10 אנשים. ככה זה טוב, אחד מקבל ראשון, אחד שני, אחד שלישי, כי תמיד אנשים רבים על כבוד, לא אצלנו. היה בית כנסת שאנשים רבו על כבוד. בסוף אמרו, זה בלתי אפשרי. כל שבת רבים, נחלק. אתה שחרית, אתה מוסף. אתה מנחה, אתה ערבית. אתה ראשון, אתה שני. אתה עקבה, אתה גלילה, חיכו הכל. אחד אמר, אני לא קיבלתי כלום. אתה תהיה ציבור. אתה צריך ציבור. טוב, מתחילים להתפלל, הוא אומר,
סטופ! מה? כולכם לא מרוצים לציבור. בסדר, אז צריך. זה לא מפריע, וזה צריך נורמלי. וזה, לא, אני יודע מה זה נורמלי. נורמלי. מפלגה נורמלית. טוב. טוב, עד כאן היום.